לחלב כל סוג של תחליף חלב שיכול להיות, לחלב אורז, לחלב קוקוס, לחלב אם, לשוקו, לצ'אי, ממש הכל. וגם פה במקרר יש לנו תחליפים ליוגורט, מקוקוס, שזה בערך הדבר הכי טעים בעולם, והמון סוגים של יוגורטים וגבינות ותחליפים, 100% טבעוניים, פי אלף יותר בריאים, ולדעתי גם פי אלף יותר טעימים. בנות, אני יודעת שאחד הדברים שהכי קשים בתור טבעוניות זה למצוא קוסמטיקה טבעונית בלי להבין מה כתוב מאחור וכל המוצרים. בבקשה, צריך לחשוב אפילו, הכל פשוט מרוכז במקום אחד, איזה כיף. אם אפשר להגיד משהו אחד בוודאות על הסופר הטבעוני, זה שכל דבר שתרצו למצוא לו אופציה טבעונית, יש. החל מג'אנק פוד ועד לקוסמטיקה, תחליפי בשר, תחליפי גבינות ועוד ים דברים טבעוניים שאין להם אפילו תחליפים בתזונה המערבית הרגילה. אז לחלוטין, לחלוטין נחזיק אצבעות שיביאו את המקום הזה לארץ בקרוב. ממש ממליצה לבוא לבקר איתם נמצאים בברלין. וזהו, אני איתי שיר. אנחנו נתראה בסרטון הבא. ביי!